על בן סורר ומורה, גמרא סנהדרין מבטלת אותו לחלוטין מההתחלה. לא היה ולא יהיה. לא היה ולא יהיה ולא עתיד להיות, לא היה ולא נברא. אז למה זה כתוב בתנ"ך? למה זה כתוב? בשביל ללמוד. הנה הנקודה החדשה. דרוש וקבל שכר. כל הסיפור על בן סורר ומורה, שזה לכאורה, פשוטו של דבר הוא שאם הבן הוא לא מתנהג נכון ומזהירים אותו והוא ממשיך, מוציאים אותו להורג. וכל ישראל ישמעו ויראו. בא משנה סנהדרין, פרק שלם אומר, לא היה ולא יהיה. אז חוזרת השאלה למקומה. אז למה זה כתוב בתורה? בשביל ללמוד. ופה אנחנו נוגעים בנקודה מאוד חשובה, ביהדות בכלל. וזה הלימוד. הצורך ללמוד. האידיאל ביהדות זה תלמיד חכם. זה לא האדם העשיר, וזה לא האדם הגיבור, וזה לא האדם המפורסם, זה התלמיד חכם. זה שיודע, מי שלמד. היהדות מאוד מעריכה, או לפחות העריכה תמיד את התלמיד חכם, שהוא יודע, הוא למד. ולכן כל הפרק על בן סורר ומורה, רק דבר אחד, תלמד אותו, תעסוק בו, תפרש אותו, תדון אותו, תרחיב אותו, תעסוק בו. אין שום משמעות מעשית, אבל הלימוד הוא העיקר של התופעה שנקראת יהדות. מאוד מעניין, מה שאתה מלמד אותנו, תלמיד חכם, עם הספר, הפוך בה והפוך בה, איך שדברי חז"ל לומדים ומנסים לפרש ולהבין, מגדילים את התורה ואת התנ"ך על ידי תרבות יהודית, אבל לפעמים האנשים שואלים, אבל אני לא דתי. מה אני אלמד תלמוד, תנ"ך? אני לא דתי, אני יהודי. מה היית עונה לו? איך היית מקרב אותו ללימוד לספר כיהודי? אני הייתי מתחיל קודם כל קצת מההיסטוריה. הייתי מזכיר לו שבתנ"ך יש 3 דרכים שאלוהים ואדם יכולים להיות בקומוניקציה. דרך אחת זה הנביא. הנביא בא ואומר, כה אמר השם וכו', וגם אנשים הלכו לנביאים כדי לשאול אותם שאלות, והנביאים חזרו עם תשובות. היהדות ביטלה את המוסד של הנבואה. אין יותר נביאים, ואם יבוא היום אדם ויגיד שאלוהים דיבר איתו, אז לא ייקחו אותו ברצינות גדולה מדי. אין נבואה. 2, בתנ"ך יש חלומות. יוסף חולם, פרעה חולם, יעקב חולם, נבוכדנצר חולם, יש חלומות. והם האמינו שהחלומות באים מבחוץ, מהאלוהים, כדי לומר לך מה יקרה, מה יעשה. גם את החלומות היהדות ביטלה, ואמרה שחלומות הם שב ידברו. אין לחלומות שום משמעות, חלומות זה בסך הכל מה שבא מתוך האדם, זה פרויד. ואחר כך היה עוד בגדים של הכהן. לכהן היה חושן ואיפוד, בגדים, ועם הבגדים של הכהן אפשר היה לקבל תשובות מאלוהים. גם זה נעלם. אין יותר נבואות, אין משמעות לחלומות, אין בגדים של כהן. מה יש במקום? ספר. במקום זה עכשיו יש ספר, ואל הספר אנחנו הולכים. במקום הכהן, במקום החולם, במקום הנביא, יש לנו רב. אין בתנ"ך רבנים. תחפש בתנ"ך את המילה רב, אין רבנים. אני אומר משה רבינו, כולם אומרים משה רבינו. אין, בתנ"ך הוא לא משה רבינו. לשון חז"ל. לשון חז"ל, בשבילם הוא משה רבינו. ואז הספר הפך למרכז, הדת היהודית, התרבות היהודית. אני לא רואה פה הבדל. הם על הלימוד של הספר. מה זה הספר? זה התנ"ך, וכל מה שבנו על התנ"ך, מהתקופה הקדומה ועד ימינו שלנו, בכל האספקטים. גם הזוהר, ספר הקבלה, הוא פירוש מיסטי לתנ"ך. הרמב"ם, ספר ההלכה, הוא פיתוח ההלכות של התנ"ך. התלמוד, שהספר הכי מרתק בתרבות שלנו, יותר מרתק מכל דבר אחר, הוא ספר שצריך ללמוד אותו, והשאלה אם אתה דתי או לא דתי היא לא רלוונטי. אם אתה יהודי, זו הנקודה, אתה צריך להכיר את המסורת שלך, אתה צריך ללמוד אותה. בלי ללמוד, אתה צף על המים כמו עלה נידף. זו התשובה שלי. זה שאתה לא דתי לא מעניין אותי בכלל. ללמוד לא צריך להיות אדם דתי. אדרבה. אם אתה יהודי, אתה חייב ללמוד. זה בשבילי אקסיומה ברורה לחלוטין. עכשיו שאתם מביא לשולחן גם את פרויד, ואתה, גם שהתחום שלך זה בספרות הקלאסית, כמו שאמרת, אבל גם אתה פונה לרב יוסף קארו, ראשי, קצת יותר מודרני. מה עם היהודים האלו, החכמים האדירים, כמו בפילוסופיה, ספינוסה או קאמה, באמת יש הרבה יהודים, אפילו לוינס שכותב פירושים על התלמוד במפורש, בימינו היום באוניברסיטות בעולם יושבים ולומדים את התלמוד וכותבים על זה,
אבל לא במסגרת השחור, חרדי, דתי וישיב בבוחר. נקבל את זה כתורה, זה גם תורה, זה המשכה מחז"ל. תראה, לוינס, או הרמן כהן, או מרטין בובר, או רוזנצוויג, כל אלה כותבים כיהודים. פרויד לא תמיד כותב כיהודי. פה ושם פרויד גם כותב כיהודי, כן? לא צריכים אוטומטית כל דבר. גם איינשטיין, לא כל דבר שאיינשטיין כתב, למרות שהיהודי הוא כתיבה יהודית. זה בסדר. אני חושב שכן, ודאי, לוינס, הפירושים שלו לתלמוד, הם מרתקים מאוד, בתנאי שאתה יודע שלפני לוינס היה גם הגאון מווילנה, ולפני זה היה המהר"ל מפראג, ולפני זה היה הרמב"ן, ולפני זה היה הרש"י, ורק אחרי הרב סעדיה גאון, אני הולך בהיסטוריה האחורנית, והיו המוראים, והיו התנאים, ברור, הם חלק מהפירמידה. אני לא הייתי יוצר את הפירמידה הזאת, בשום פנים ואופן לא. גם מה שנכתב היום, גם על ידי אנשים שנגדיר אותם כלא דתיים, אם זה נכתב בתוך המסגרת הכללית של היהדות, לכן ראיתי פה פירמידה שגדלה. אתה מבין? זה לא עמוד מונוליטי שנשאר באותו גודל, זה מתרחב והולך. בימי הביניים זה הלך לפילוסופיה, יהודה הלוי, הכוזרי למשל שלו, זה הלך למיסטיקה כמו ספר הזוהר, זה הלך לכיוונים אחרים, אין לי שום בעיה עם לוינס. אני קורא לוינס, לא תמיד מבין, זה כבר בעיה אחרת, זה בעיה שלי, אבל ודאי, זה חלק מהתרבות היהודית. ספינוזה? שואלים מה ספינוזה. מה עם ספינוזה? אז האמת היא... דרידה, הייתי מביאה. דרידה. דרידה יותר נוח לי, כי אני קראתי יותר דרידה מאשר ספינוזה, אוקיי? דרידה, שהוא פילוסוף צרפתי שנפטר לפני לא הרבה מאוד שנים, הוא, קודם כל, שמו לא היה דרידה. אנחנו קוראים לו ז'אק דרידה, שמו היה יעקב דרעי. בואו נתחיל מזה. והוא היה יהודי, צפון אפריקאי, שלמד הרבה מאוד בישיבות שלו, בילדותו שם במרוקו. אחר כך הוא הצליח להבין שבעצם כל גישה לטקסט זה הגישה היהודית אל טקסט. כלומר, הגישה היהודית אומרת לטקסט, אני אגיד לך מה אתה אומר. לא הטקסט מדבר, אני מדבר לתוך הטקסט. טקסט אומר 1000 דברים ל1000 אנשים שונים. זה נכון לגבי התנ"ך, זה נכון לגבי הזוהר, אומר דרידה, זה גם נכון לגבי מולייר, או לגבי בורכס, או לגבי העיתון של היום. מה אני נותן? תלמידים שלי דוגמה, פעמון. אתה לוקח פעמון, פעמון הוא שקט, לא עושה צליל. אתה נותן לו מכה לפעמון, הוא עושה מצלצל, נכון? עכשיו, אתה יכול לתת מכה לפעמון, מכה חזקה, מכה חלשה. אתה יכול לתת מכה עם ברזל ומכה עם עץ. אתה יכול מכה מבפנים ומבחוץ. מכה למעלה, מכה למטה. אותו פעמון יכול לתת 1000 צלילים ל1000 אנשים שונים. אבל הפעמון לא משתנה. מה משתנה? משתנה מי שמכה בו. הקורא משתנה. ואנחנו כל הזמן קוראים. דרידה קורא, ולוינס קורא, ואני קורא, ומהר"ל מפראג, ואני כמובן לא משווה את עצמי אליהם, כולם קוראים את אותו טקסט, ובכל זאת מוצאים פה הרבה מאוד דברים שונים, וזה החובה שלנו לחזור ולהרביץ בפעמון, שזה התרבות שלנו, ולתת לה לצלצל באוזניים שלנו, ולהבין שאני מרביץ ככה, ואתה מרביץ כך, ושנינו מוצאים משהו מאותו פעמון, הפוך בה והפוך בה, דכל הבא, הכל שם, גם ספינוזה. גם ספינוזה, מבחינה דתית אפילו ספינוזה שם, כי אם אלוהים לא היה רוצה, לא היה ספינוזה. אוקיי? מבחינה דתית אני אומר לך. ולפי הפירמידה הזאת, שאתה אומר שזה התרבות והספרים שלנו,